יקרים, מריחים כבר את פורים, עוד רגע עומד לפתחנו, ולכן נשנה הפעם הרגלנו ונהפוך הוא. כל שבוע אנחנו מדברים על פרשת השבוע, אבל השבוע אי אפשר שלא לדבר על פורים, החג שאנחנו כל כך אוהבים וכל כך קרוב, לגעת בו קצת בנקודה הרעיונית שלו ומה אנחנו צריכים להרגיש בו, אז חשבתי שבזה נעסוק היום. בפורים יש מנהג ישראל שכבר הרבה שנים נוהגים אותו, הילדים כולם נוהגים אותו, יש גם מבוגרים שנוהגים בו, להתחפש. להתחפש למישהו אחר. אם עד עכשיו היית אדם רגיל, אתה מתחפש לאינדיאני, לקאבוי, לרב, לשוטר, לחייל, למרדכי. להתחפש נהגו בפורים. אני רוצה להבין מה שורש המנהג הזה של להתחפש בפורים. למה? למה להתחפש? למה ללבוש על עצמי בגדים של מישהו אחר? למה להיראות כמו מישהו שהוא לא אני? מה הרעיון של המנהג הזה שנהגו בעם ישראל כבר מדורי דורות? וכתוב גם על גדולי הרבנים שהיו נוהגים במנהג הזה. אז כנראה שיש לו שורשים עמוקים מאוד. אם נברר ונראה בתורה, אנחנו נראה שיש לנו הרבה הרבה תחפושות בתורה. יעקב אבינו מתחפש לעשו. הוא לא עשו, אבל הוא מתחפש. הוא שם על הידיים שלו את הלבוש של עשו, והוא מתחפש לעשו. לאה מתחפשת לרחל כדי להתחתן עם יעקב. משה רבינו שם על פניו מסווה כדי להיפגש עם עם ישראל. אפילו במגילה אנחנו רואים שמרדכי, הוא מתחפש גם כן. מרדכי קראו לו פתחיה, אבל הוא שינה את השם למרדכי כדי להיות חלק מהמלכות, במלכות אחשוורוש. גם אסתר מתחפשת. אף אחד לא יודע שהיא יהודייה, אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה. היא מתחפשת לבבלית, או לכסדית, או למדית. היא מתחפשת לגויה. הרבה הרבה תחפושות יש לנו בתוך התנ״ך. שאול מתחפש, הרבה תחפושות. אנחנו צריכים להבין מה עושה תחפושת לבן אדם. אם נתבונן בזה, אנחנו נבין שתחפושת היא עושה שני דברים. תחפושת קודם כל היא גורמת לבן אדם, היא עושה את היכולת לאדם להיפגש עם המציאות. לפעמים המציאות לא יכולה להכיל משהו מאוד מאוד גדול, ולכן צריך להתחפש למשהו כדי שהמציאות תוכל להכיל אותו. למשל, יעקב אבינו צריך לקבל את הברכה, אבל הוא לא יכול לעשות את זה בדרך הרגילה, כי המציאות לא יודעת להכיל את זה שיעקב צריך לקבל ברכה בצורה כזאת, ולכן הוא מתחפש לעשו כדי לקבל את הברכה. זה אור גדול מדי, האור של יעקב, כדי שיוכל לחול במציאות בצורה רגילה. אותו דבר, האור של לאה, שצריכה להתחתן עם יעקב, הוא אור מאוד מאוד גדול. כדי שהוא יחול במציאות, היא צריכה להתחפש לרחל. ואותו דבר, משה רבינו צריך להיפגש עם עם ישראל, אבל זה אור כל כך גדול שהוא צריך לשים על פניו מסווה. אותו דבר, התורה הקדושה. התורה הקדושה זה דבר הכי גדול והכי עליון שבעולם. חז"ל אומרים שכל מילה בתורה זה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. התורה מתחפשת, היא מתחפשת לשור שנגח את הפרה, היא מתחפשת לשניים אוחזים בטלית, היא מתחפשת לכל מיני מציאויות גשמיות כדי שאנחנו נוכל להכיל את האור הגדול. ובעצם תחפושת מעידה על משהו מאוד מאוד עמוק. היא מעידה על זה שכל ההופעות שאנחנו מופיעים בעולם זה לא מי שאנחנו באמת. במהלך השנה אני לפעמים מופיע כאדם עצוב, לפעמים מופיע כאדם שמח, לפעמים מופיע כאדם עצבני, לפעמים מופיע כאדם כועס, כל מיני הופעות יש לי במציאות. בפורים אני בא ואומר, אני הרבה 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 מעבר להופעות שלי. תפסיק להסתכל עליי בצורה חיצונית. החיצוניות שלי זה לא אני, החיצוניות שלי זה משהו שהוא חד פעמי. כמו שעכשיו, שמתי על הפנים שלי פרצוף של אינדיאני, אז נהייתי אינדיאני. שמתי על הפרצוף שלי פנים של קאבוי, אז נהייתי קאבוי. זה לא אני, אני זה הפנימיות שלי. זה אור אלוקי ענק שנמצא בקרבי. ואת זה אני רוצה להופיע כל השנה, את זה אני רוצה להופיע כל החיים. ולכן יום אחד בשנה, יומיים בשנה בעצם אנחנו מתחפשים. ביום כיפור אנחנו מתחפשים למלאכים. אנחנו יום שלם, בתעניות, בצומות, שמים על עצמנו בגדים לבנים, מתחפשים למלאכים. בפורים אנחנו מתחפשים כל אחד למשהו אחר, כדי להגיד, תפסיק עם הסטריאוטיפים, תפסיק עם התגיות. אני וכל אחד מאיתנו זה צלם אלוקי ממש, בקרבנו שוכנת נשמה אדירה. ולכן לא משנה מה אני אשים, בתוכי יש פנימיות עצומה ואדירה. זה פורים.
פורים זה לגלות איזה פנימיות אדירה יש בתוכנו, ולא על ידי ניתוק מהגוף כמו ביום כיפור, אלא על ידי חיבור לגוף. גם כשאני מחובר לגוף, בתוכי קיימת נשמה אדירה שרוצה קודש, רוצה טהרה, רוצה רוממות, רוצה ערכים טובים, רוצה מוסר, רוצה תורה. זה אני, וזה התחפושת באה להראות כמה באמת האני שלי הוא אני גדול ועצום. שנזכה להתחבר ביום הזה לאני שלנו, שנזכה להתחבר לאני של הזולת על ידי המשלוח מנות ומתנות לאביונים, שנזכה לראות פנימיות, תמיד תמיד נזכה לראות את הטוב ולראות את האור שבכל אחד, את האור שבתוכנו, את האור שבעם ישראל, ומתוך כך נגיע בעזרת השם לגאולה השלמה בקרוב ממש.